מחוזות של בברלי הילס, ודברים כאלה. אם כל היום אני אצלם, אני לא אפסיק להראות לכם מה המקום הזה אומר, על מה זה מדובר. אין, אמריקה זה אמריקה. אמריקה זה אמריקה, זה עשירים שעשו ביושרה את העסקים שלהם. עשו את זה בכסף נקי, בנו ועשו. בזעת הפעם עשו פה את הכסף כדי להגיע לזה. בניגוד לאודו ששם כולם מושחתים, וכל השוטרים מסתובבים שם לשמור לגן על המושחתים האלה שלא תהיה מהפכה. פה כולם אנשים ישרים, אנשים טובים, שהעשירים פה תורמים לעניים, ממש אין מה לדבר. This is the place of this, and this is the place of this. But it doesn't matter, believe me. It's so nice, but they are not living here. No. They just pay to their servants to be here and to take the dogs. קילומטר אנחנו נוסעים, ובברליס לא נגמרת. כמה עשירים יש באמריקה? כל הכבוד, עשירים שיודעים לתרום, שיודעים לתת. אני נהנית מזה, פשוט נהנית מהעשיר שיודע גם לדאוג לעני, לתת ושיש גם עניים. ממש, ממש. אני שומע.